you. And now let us all stand and observe a minute of silence in memory of more than 6 million people, mainly Jews, who were killed during the Holocaust. Please continue to remain standing for a prayer led by Rabbi Yosef Zimmerman. Welcome, Rabbi. Chapter 83. שיר מזמור לאסף. אלוהים, אל תמלך, אל תחרש ואל תשקוטל. כי הנה אויביך יהמיון, ומשנאיך נשאו ראש. על עמך יערימו סוד, ויצעצעו על זה. נשמדו באין דור, היו דומן לאדמה. שיתמו ויחפרו ויובלו. וידעו כי אתה שמך אדוני לבדך עליון. על כן במרומים המצא מנוחה נכונה על כנפי השכינה. במעלות קדושים וטהורים כזוהר הרקיע מזהירים את כל הנשמות Rabbi Zimmerman.